שלום מאזינים יקרים, אנחנו מפרסמים את הספר שחיברנו אותו, של ספר של אחידה הקדוש, שקוראים לו חם ליבי, זה ספר שכולל שתי ספרים, ספר לימוד לליל הברית וסדר לימוד חנוכת הבית. זה סדר לימוד מיוחד שהאחידה תיקן אותו לליל הברית, והוא אמר שמי שיעשה את הסדר לימוד הזה יזכה שהבן שלו יהיה קדוש בברית ויצליח בכל נהנה. אז מי שרוצה לרגל ההילולה של החידה, אנחנו עושים במבצע משלוח חינם. עלות הספר זה 50 שקל. אנחנו נמשיך עכשיו בסייעתא דשמיא בסיפור של המעשה של החכם והתם. אנחנו ראינו ب... שהחכם, אחרי שהוא למד שתי אומנויות, בכל זאת הוא לא הסתפק בזה והוא הלך ללמוד רפואה. אז באמת צריך לדעת שזה ההפך מהחכם של חז"ל. זה, זה חכם שאומנם הוא כישרוני, שלומד בקלי קלות חוכמות שלומדים אותם בהרבה זמן, אבל, חזה, אבל חכם של חז"ל, מה חז"ל אמרו לנו? איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. זאת אומרת, החכם האמיתי, הוא צריך להסתכל מה יהיה בעתיד. אם החכם, שאנחנו מדברים פה עליו בסיפור, הוא היה, הוא היה מסתכל על העתיד, והיה רואה... הוא היה אומר לעצמו, אם עכשיו הייתי עכשיו, נגיד, בסדר, עכשיו יש לי עכשיו בידיים שלי מלאכת ללטוש יהלומים. נו, מה אני אעשה עכשיו עם המלאכה הזאתי? המלאכה הזאתי טובה לי, אני יכול לעבוד בה, אני תמיד אתפרנס בה? אם היה חושב על זה מראש, אז הוא לא היה בכלל נכנס לזה. שרף חצי שנה, נכון? אמנם זה לעומת כמה שזה אמור ל... ללמוד את זה קצת, מעט זמן, אבל חצי שנה בחיים זה הרבה, זה, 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 סת, זה סתם בזבוז זמן. אם אדם בסוף לא היה, לא היה לו בזה שום תועלת. אז אם הוא היה חושב מראש על, זה, על, על מה שיהיה עם זה בעתיד, הוא לא היה בכלל נכנס לזה. אז הוא... החכם הזה הוא ההפך מהחכם של חז"ל. חכם של חז"ל, איזה הוא חכם, הוא רואה את הנולד. וכן, ידוע מה שחז"ל אמרו, סוף מעשה במחשבה תחילה, פירוש המילים, מה הכוונה? So, אדם צריך לחשוב uh, מההתחלה על מה שיהיה בסוף המעשה. זאת אומרת, הוא צריך להעלות במחשבתו את סוף המעשה, מה יהיה איתי אחרי שאני אעשה את מה שאני אעשה. ما, איך, איך, מה, אי, אני צריך לחשוב איך, מה יהיה בסוף המעשה כבר מתח, מההתחלה, מתחילת המחשבה. ואם החכם הזה היה חושב, כמו שאמרנו, אז אולי היה, הוא לא היה פונה למלאכות האלו. כי, כי הרי, הנה עובדה, הרי עכשיו הוא הגיע למסקנה שרפואה היא, היא טובה לו לתמיד, ושאר המלאכות לא טובות. בשבילו. אז אולי הוא פונה אליהם בכלל. אבל מה אנחנו לומדים מזה? אנחנו לומדים אלינו, לא לטעות כמו החכם. מה אנחנו צריכים אנחנו ללמוד מזה? שהעיקר זה לזכור שתכלית האמיתית היא רק להכיר את הבורא. כי האדם שעושה יישוב הדעת אמ, אה, האמיתי בכל דבר, אז כל דבר הוא פונה לבורא, השם תעזור לי, תנחה אותי, אדריכני בעמיתיך, אהלך בעמיתיך. גם אם אדם לא הגיע לדרגה גבוהה בעבודת השם, שכל מעייניו וכל רצונותיו, הכל מכוונים רק לתכלית. נגיד, זה בן אדם שיש לו תאוות, יש לו רצונות לעולם הזה, אבל גם הוא, הוא חייב שלא לא, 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 לא לסתור את רצון השם. כל דבר שהוא מקושר להשם, הוא יעשה אותו. אז האדם, אדם צריך לחשוב, אני נברא, השם הוא בורא. אם אדם יפריד את עצמו מהשם, אז הוא, אז הוא יגיע לכל הטעויות, כמו שהחכם מגיע. אז היישוב, ומה, ומה רבנו אומר? שמה יישוב הדעת של החכם? זה ב... היישוב הדעת, מה הביא אותו? עכשיו לעבוד ברפואה. למה? כי לדעתו רפואה זה דמלכה שהיא תמיד צריך אותה. אבל אם אנחנו נעמיק באמת במחשבה, וכי על זה אפשר לסמוך? על פרנסה של רפואה אפשר לסמוך? הרי יש הרבה רופאים שאין להם עבודה. יש רופאים שעשו איזה טעות וגרמו נזק וטבעו אותם והם בעלי חובות עכשיו. יש רופאים שהם עובדים קשה כדי להשיג את מחייתם המינימלית. זאת אומרת שגם על מלאכת רפואה אי אפשר לסמוך בתור פרנסה. אז זאת אומרת, היישוב הדעת של החכם, גם זה הוא טעה. גם מה שלדעתו זה הכי טוב, זה באמת טעות. היחידי שאפשר לבטוח בו ולהישען עליו זה הבורא. שהוא כל יכול, והכל בידיים שלו. וכל כל מה שהחכם ניסה לשריין לעצמו, הכל טעות. למה? אנחנו רואים את זה בעיניים, בעיניים דוגמאות מוחשות. אתה רואה אנשים עוסקים בדברים שוליים. ואתה רואה הם אותם מצליחים, ואילו אנשים עוסקים ב, בדברים מקדמיים וכולי וכולי, ואין להם איך לגמור את החודש. לכן, האדם צריך לעשות יישוב הדעת אמיתית עם הבורא, מה רצון השם ממני. אם, אם בתחום, כמו שהיה איזה בן אדם אחד ש... שבא לשאול את הרב, שעכשיו הוא הולך ל... ל... להיכנס למסלול מקצועי ארוך ומתיש של לימודים, מלא לימודים, אז הרב שאל אותו, תגיד, יש בתחום הזה עבודה? אמר לו, לא בטוח. אז, אז, אז הרב שאל אותו, אז בשביל מה אתה מתאמץ כל כך? אתה לומד בשביל בשביל מה? הרי אתה לומד, לומד בשביל להתפרנס. אז הוא אמר לו, נכון. אמר לו, אז, אז, אז למה אתה מבזבז כל כך המון כסף וזמן בשביל להתפרנס? תתחיל עכשיו, תהיה סוחר, תתחיל מיד להרוויח. דבר... וזה, וזה, אין בזה שום סתירה לעבודת השם, וזה... והאדם עושה יישוב הדעת נכון, עם עב... שזה... שזה בסדר, שמבחינת ש... ש... העבודת השם שהוא יעבוד בזה? מנה חינמי. אבל דבר שהוא ספק, והוא מכניס את עצמו להרבה שנים של לימודים, ולא בטוח שיעבוד בזה, בשביל מה? תעבוד, תהיה סוחר, מיד יש עבודה והכל טוב. אבל... כן. אז ממשיך רבנו ואומר, מספר בסיפור של מעשה והחכם והטעם, ודרך לימוד הדוקטור של הרפואה צריכים ללמוד מכוינית, והכתב וללמוד חוכמות, פילוסופיה, והחכם הזה מחמת הבנתו למד גם זאת בזמן מועט ברבע שנה ונעשה דוקטור גדול ופילוסוף וחכם בכל החוכמות. ובאמת צריך להבין איך זה הוא נעשה חכם כל כך בזמן כזה קצר, ידע ללמוד שפות וחוכמות ופילוסופיה בכזה זמן קצר. אז התשובה שכאשר הבורא מחליט להעניש בן אדם בעונש קשה, הוא נותן לו הצלחה מסחררת. למה? כי בדרך שאדם רוצה אותו החכם מה הוא עשה? ניתק את עצמו. מה... הולך אחרי המחשבה שלי. הוא אומר לו, אתה חושב שאתה חכם? <עש> כי אתה תראה שכשאדם פונה או, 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 או עובד בלי אמונה ובלי תפילה, הוא רק מפסיד. זה... לקבל, אדם צריך להכניס לעצמו. אני לא רוצה לקבל שום דבר בלי תפילה ובלי אמונה בהשם. אמונה ובלי תפילה היא לא טובה. היא, למה? כי היא יכולה להכניס באדם גאווה. כאילו, אני זה שהצלחתי. כאילו, הוא יכול להרגיש חיות מאותו דבר שהוא עשה. ואדם אף דרבה צריך להתחבר לקדוש ברוך הוא שהוא חי החיים, מה זה חי החיים? הוא זה שמחיה את כולם. והאדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא ש... שכל דבר הוא יקבל אותו על ידי תפילה ואמונה, ואם הוא קיבל אותו בלי תפילה שאתה משגיחה והשגחה פר, פרטית, כל... לא, מציאל זה דוגמה לא טובה, כי זה דבר שנעשה ודאי מהבורא. אבל נגיד אדם שעשה איזה משהו של חוכמה, בלי להתפלל, והוא קיבל אותה, אז הקדוש ברוך הוא, אז הוא התבקש מהקדוש ברוך הוא, השם תעזור לי, שלא תיכנס בגאווה. ממשיך רבנו את הסיפור, ואומר, אחר כך התחיל העולם להיות בעיניו כלא. כי מחמת חוכמתו, שהיה אומן גדול כזה, וחכם ודוקטור כזה, היה כל אחד מבני העולם בעיניו כלא. זה מה שאמרנו, שההצלחה של החכם, היא העונש שלו. למה? כי האדם, אפילו אדם שהוא לא, שהוא לא חכם, יש ענווה בסיסית לבן אדם. כל אדם הוא נולד עם ענווה בסיסית, ענווה מינימלית, שמאפשרת לו לחיות את החיים החברתיים, לאהוב את, הח את החברים, ליהנות מהחיים, לשמוח בכל דבר טוב שיש בחיים. אבל, אבל החכם הזה, כל, עכשיו החוכמה שלו הביאה אותו שכל דבר בעיניו כלא. כולם בשבילו לא שווים, הכל לא שווה בשבילו, כל, כל דבר לא שווה. וזה ההפך ממה שהבורא מצפה, מצפה מאיתנו. מי אמר? שכשהחז"ל אמרו, כל שרוח הבריות נוחה אמנו, רוח המקום נוחה אמנו. חז"ל אמרו את זה. זאת אומרת, חז"ל מגלים לנו שה, שהחשיבות של האדם בשמיים היא נמדדת על פי היחסים החברתיים שלו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אוהב את החיבור, את האהבה, את השלום שיש בין הבני אדם. כאשר אדם מאבד את היכולת לחיות חיי חברה, זה עונש נורא. למה? כי רוב החיים שלנו זה מהקשר עם הסביבה, עם החברה, עם ה... אה, שהאדם, יש דם, יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו קרובים. בן, בן, בן אדם, למה? כי הוא נשאר מבודד בעולם הזה. ממשיך רבנו ואומר, וישב עצמו לעשות לו תכלית ולישא אישה. רבנו מדגיש, וישב עצמו לעשות לו תכלית. מה זה לעשות לו תכלית? זאת אומרת, הוא בורא לעצמו תכלית. הקדוש ברוך הוא כבר, כבר קבע לכל בן אדם מה התכלית שלו. החכם... לא רק שהוא לא מבקש מה התכלית שהשם ברא אותי לעולם, אלא הוא עושה לעצמו, בורא לעצמו, תכלית מעצמו. הוא מנתק את עצמו מה, מהשם לגמרי, ובורא לעצמו כאילו תכלית בפני עצמה. אז מה הוא אומר? עכשיו, עכשיו אני צריך לעשות לו תכלית ולישא אישה. זה גם כן טיפשי מאוד, למה? עכשיו הגעת למצב שאתה איבדת קשר עם החברה, עכשיו אתה, אתה פונה לישא אישה? אחרי שאתה בז לכולם, מתגאה על כולם, מזלזל בכולם, אז אתה רוצה להתחתן? שהפוך, חתונה, כל החיי הזוגיות, זה, זה הפוך, לכבד אחד את השני. זה ההפך ממה שהחכם עכשיו קיבל. החיי הזוגיות זה לכבד אחד את השני, למצוא את הטוב אחד שבשני. כמו שהיה איזה סיפור על איזה בחור ישיבה אחד, כל שידוך שהציעו לו, הוא מצא בו חסרונות. זאת לא חכמה, זאת לא מיוחסת, זאת עקומה. אבא שלו פנה לרב, אמר לו, הרב, מה אני עושה עם הילד הזה? כל, כל שידוך הוא מציעים לו, הוא מוצא בו חסרונות. אז מה הרב אמר? תגיד לילד שילמד שער הענווה בספר שערי תשובה. אחר כך, אחרי שהוא ילמד, בוודאי... הוא יסכים לכל שידוך. טוב, הוא הלך לבן, אמר לו ללמוד אחרי כמה חודשים, עוד פעם האבא חוזר לחדר של הרב, ועוד פעם אומר לו, הוא רואה את האבא הזה עם פנים אדומות, עם בכי. הרב שואל אותו, מה קרה? אמר לו, הרב, מה אני אעשה? אמרתי לו ללמוד שער ענווה, ועכשיו הוא נהיה יותר גרוע. עד עכשיו היה לו מידות, היה לו, הוא היה למדן, מיוחס, נאה, אז הוא דרש משהו שמתאים לו. עכשיו, עכשיו נהיה בו גם מידת הענווה הזו. אז הוא, אז הוא, אז עכשיו יש בו עוד משהו, עוד מעלה. אז, אז עוד יותר כל העולם בעיניו כלוא. זאת אומרת, הבחור הזה, במקום לקבל, לקבל מעשית מידת הענווה. הוא יצא לעצמו כאילו ענווה, ואיתה הוא השתמש בשביל להתגאות על בני אדם. אז מה החכם הזה מבקש עכשיו להתחתן? נגיד, טוב, מצאת אישה. הרי האישה הזאת תהיה בעיניך כלוא. כי כל העולם בעיניך כאילו. ש... שהוא מתגאה עליה ומבייש אותה, מענה אותה. זה הפך ממה שחז"ל לימדו אותנו. חז"ל לימדו אותנו שלא יישא אדם אישה בלי לראותה מקודם. למה? למה צריך לראות את האישה לפני שאדם מתחתן? חז"ל לימדו אותנו שהאדם צריך לראות את האישה בגלל שאם היא תתגנה בעיניו אחרי החתונה והוא יצטרך להוציא אותה, או אפילו לא יוציא אותה והיא תהיה מגונת בעיניו, הוא יעבור על מצוות ואהבת לרעך כמוך. אז בשביל שהאדם, לא, האישה לא תתגנה בעיניו, חז"ל מצווים אותנו, אל תתחתן לפני שתראה אותה. זאת אומרת, חז"ל הפוך, מלמדים אותנו ההפך מהחכם, שהחתונה היא נועדה בשביל להעריך אחד את השני, ולא חס ושלום להסתכל על האישה כלא. ממשיך רבנו ואומר, ואמר בדעתו, אם יישא אישה בכאן, מי ידע מנה, מי, מה שנעשה ממני? אלך ואשוב לביתי למען יראו מה שנהיה ממני שהייתי נער קטן ועכשיו באתי לגדולה כזו. רבנו אומר, החכם אומר, טוב, אני צריך להתחתן. אבל אני לא, אני לא רוצה להתחתן פה. אני קודם כל צריך לחזור לעיר שלי, שכל החברים שלי שהכירו אותי איך שהייתי... בן אדם פשוט, ונהייתי כזה בגדולה. זאת אומרת, ורבנו מלמד אותנו שהחכם כל החיות שלו מהדמיון. שהוא חושב שאני ואני ואני, כולם רואים אותי, כולם מסתכלים עליי. עכשיו שהוא החליט לחשוב על התכלית, על מה הוא חושב? שידעו מה נ... כולם... ממני. זה נקרא לחשוב על התכלית? אלא רואים שכל הרצון של החכם זה רק גאווה וחיצוניות, להתגאות על החברים. זה מה שמעניין אותו. רדיפת הכבוד והרושם זה ההפך מדרך האמת. דרך האמת זה הצנע לכת עם השם אלוקיך. הצדיקים, אדרבה, דרכם תמיד לגלות טפח ולכסות טפחיים. אדרבה, יש צדיקים שהם נסתרים, שהם גורמים לעצמם ביזיונות, בכוונה תחילה, בשביל למנוע את הכבוד עד קצה האחרון. כי אדרבה, הצדיקים, החיות שלהם זה לא מהכבוד, אלא ממה? מה, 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 מהאמת, מהאמונה, מהשם יתברך. רדיפת הכבוד זה מחלת נפש נוראית. אדם שרודף אחרי הכבוד הוא פגיע ורגיש בצורה חולנית ממש. למה? כל פעם שלא מכבדים אותו הוא נפגע. הוא לא יכול לקבל שום ביקורת, שום הערה. אפילו הערה צודקת ביותר היא פוגעת בציפור נפשו. הוא נשבר ממנה. וכך הוא מתווכח, ותמיד תמיד הוא מתווכח והוא חייב לצאת בכל ויכוח צודק. ותמיד הוא מפרש את כל ההתנהגות של הבריות כלפיו כפחיתת כבוד, ויש לו דמיון בכל דבר, כאן לא כיבדו אותי, כאן הסתכלו עליי בזלזול. ואז, והוא כועס ומתמלא בתאוות רציחה ונקמה בכל דבר, והוא רדוף במחשבות כואבות וזיכרונות איך חיללו את כבודו, והוא רוצה למות מרוב עוגמת נפש. אבל האדם צרי, האדם שמאמין, יודע שכל הכבוד שייך למי? רק להשם. ומה שהשם נתן לו כבוד, הוא שמח במה שהשם נתן לו, כל מה שהשם נתן לו הוא שמח בחלקו. אז אדם כזה יש לו חיות ישירות מהבורא יתברך. אז ודאי שהוא בכלל לא מעניין אותו את הכבוד הדמיוני. בן אדם כזה הוא בריא בנפשו. הממשיך רבנו ואומר, והלך ונסע לביתו, והיה לו איסורים גדולים בדרך, כי מחמת חוכמתו לא היה לו עם מי לדבר, ולא היה מוצא אכסניה כרצונו, והיה לו איסורים הרבה. זאת אומרת, הגאווה שלו הביאה אותו למצב שבעיניו כולם טיפשים, אין לו עם מי לדבר. זה שהוא מחפש כל הזמן רצונות, כל הזמן חסרונות באחרים, למה הוא מחפש? כדי להוכיח שהוא החכם היותר מכולם. זה ככה הדרך של בעלי גאווה. כועסים על כל פרט קטן שנעשה שלא על פי להבנתם ורצונם. מביאים לו אוכל מגישים לו אוכל, ומתעצבן. למה בצלחת כזאת? למה כמות כזאת? למה ככה מכינים את המאכל? מביאים לו חדר, הוא מתעצבן. איזה חדר זה? קטן מדי. חשוך. איזה שטיח מכוער. טיפשים. למה עשו את המיטה כאן? שישימו את המיטה בקיר השני. הם לא יודעים אה, שזה ככה חוסך מקום בחדר? תמונה כזאת תולים בחדר? תמונה עם ריהוט כזה? מה הקשר? כך הוא מתעצבן, הוא מתעצבן. אבל החז"ל לימדו אותנו הפוך, אדרבה, להפך. איזה איזהו אורח טוב זה שאומר כל שטרח בעל הבית, בשבילי טרח. איזה הוא אורח רע, כל שאומר כל שטרח בעל הבית, לעצמו טרח. החכם ש... החכם... שאנחנו מדברים עליו לא רק שהוא אורח רע, לא רק שהוא... אלא הוא אורח רשע. לא רק שהוא לא מעריך את מה שעושים לו, אלא גם הוא מתלונן, הוא מוצא חסרונות בכל מה שעושים בשבילו. רבנו, כותב על הליקוטי מורן מתורה נ"ד, שבכל דבר יש ניצוצות ששייכים למי ששייכים. זאת אומרת, רבנו מלמד אותנו שלא סתם קורה דברים. אם קורה לך איסורים, קורה לך משהו, זה הכל, יש לזה, יש לזה סיבה. סידרו את החדר לא בצורה שנראה לך, יש לזה סיבה. אם אדם היה לו אמונה, הוא היה הכל מאושר, תמיד מאושר. אף פעם לא מתלונן. הוא יודע שיש לכל דבר את הכתובת, כל דבר יש את הסיבה שלו. יש לאדם איסורים בדרכים? הוא יודע, זה רצון השם. יש לכל דבר את הניצוצ... אני הייתי צריך להתעכב פה בגלל שהיה לי לברר ניצוצות של קדושה פה. כל דבר יש את הסיבה שלו, יש את ה... הוא לא שואל שאלות, למה עשו לי ככה, למה עשו לי ככה, הוא מסתכל על הכל בעין של אמונה. אז, אז כמו שהתחלנו את השיעור, אמרנו שיש לנו את הספר חם ליבי של אחידה הקדוש, מי שמעוניין, אז יתקשר לטלפון 050-4123-608. חוזר עוד פעם, 050 ארבע, אחת, שתיים, שלוש, שש, אפס, שמונה, תזכו למצוות.